ברכה לכולכם וערב שבת שלום. אחד הנושאים החמורים ביותר של דורנו זה ההפלות שאימהות רבות עושות בדרך כלל מחוסר ברירה כלכלית או מחוסר מודעות, שבעצם בתוך הרחם אחרי 40 יום יש ולד שלם. זה כמו לקחת ילד בתוך שקית, פשוט לא רואים אותו, שק אשפה שחור, לחתוך אותו ולזרוק אותו לפח. וכך, מקום המדינה ועד היום, למעלה משני מיליון תינוקות, כ-50 אלף כל שנה, נלקחו מאיתנו, ובעצם זה קרוב מאוד להיות כרצח, בגלל שחזקת הוולד להיוולד ולחיות חיים שלמים. מה היה קורה עם רפול, אם אבא שלו היה מפיל אותו, כאשר היה בכיסו רק שקל לירה ו-20, והרופא להפלות רצה שתי לירות, ולא היה מוכן להתפשר, אז נולד רמטכ"ל. אז מי יודע מי אתה ומה אתה מביא לעולם? מה היום אמא שלך הייתה מפילה אותך? וכתוב בחז"ל שאין בן דוד בא עד שיכלו הנשמות מן הגוף. לכן כל כך חשוב המתנה הזאת, כל כך חשובה, לאדמו"ר מלובביץ', זכר צדיק קדוש לברכה, לא היו ילדים. הרב יששכר מאיר זצ"ל, לא היו ילדים, ראש ישיבת נתיבות. כן, רבים וטובים אחרים משוועים לילדים, נכנסים לפעולות קשות מאוד של IVF. וכל מיני דברים קשים ונוראים והוצאת כספים מרובה ואימוץ ילדים מחו"ל בשביל להביא את הילד הזה לעולם. כמה חשוך ומסכן וקודר הבית שאין בו ילדים. אז נא לחשוב 1,000 פעמים יותר לעומק, להתייעץ עם רב מוסמך בנושאים האלה, לא אחד שאתמול קיבל את הרבנות שלו בשבועיים, אלא אחד באמת מוסמך בשכמו ומעלה, שירתו הולכת לפניו, וידוע כי פוסק. אשמח כדי לייעץ לכם מה לעשות בנושא. ויש כמובן את ארגון פועה בירושלים, שעוזר רבות כלכלית לאימהות הן בהיריון והן אחר כך, כדי שיוכלו לגדל את ילדיהם בבטחה כלכלית ונפשית ראויה. לכם ערב שבת שלום וברכה.